חזרנו לכם. אוקיי, אני השלמתי את הבית וגם הוספתי את כל הצ'סטים האלה כפי שאתם רואים, וזהו. עשיתי מיטות גם, שעכשיו אנחנו נשים אותן. כן, איפה המיטות? סלם, יש לי כך מיטה. טוב. מיטה זוגית, סתם. בסדר. לא, אבל לא בא לי פה. טוב, זה הצ'סט של הפארם, זה הצ'סט שאנחנו מקבלים מכל אבן. זה צ'סט שעוד לא החלטנו, זה כל הזבל. זה שלא... לא! תפוח זה לא זבל, סליחה. מה קשור תפוח? זה תפוח. אני עושה עוד... כן, לקחתי קצת פחם עץ כדי לבשל את ה... נו. איירון. לא, את האוכל. יש לנו איירון אחד שקיבלתי. הוספתי עוד פחם עץ. היה לי 7 ומתתי. יאומו. טוב, אני מגיע... עוד מעט יורד הלילה, אין לי כוח שיבואו זומבים. טוב, אז זה הצ'סט של כל האיירון. שנייה חברים, אני אחזור לכם. אוקיי, אז חזרנו לכם. אסיף, מה אתה עושה? מה נגיד זה ככה? זה האזור של הפארם, אני רוצה שזה... לא, באמת. לא, אבל לא ככה, אסיף. לא, אני רוצה שזה יהיה ככה, ואז נעשה כמו חוק כזה שמונה. לא, ככה. לא ככה. די, אל תיגע בי, אין לי חיים. אז תמות, תשים את הדברים בצ'סט שלא החלטנו מה יהיה. אז אני אומר לך, סתם. בוא לישון, אין לי כוח עכשיו לזומבים. זה. שנייה, אני סגר את הדלת. הדלת נסגרה מעצמה. סתם. איפה אתה, אסיף? אני עושה... פה. בוא לי לראות אם יש לו מישהו אחד מאחוריך, יאום. אסיף, בוא. אחי, אבל אין לי איך להילחם. אז תכן. אני סתם לוקח את זה. אחי, זה מפת סורווייבר רגילה. לא, זה כזה. טוב, בוא אבל לי... זה סורווייבר, לא? בסדר שזה סורווייבר. מה אתה רוצה שזה יהיה? לא, מפת... בסדר, אז נעשה אחר כך ספיישל של... לא יודע, משחקים. טוב, בוא, אסיף. הלו? וואי, אני בסדר. אסיף והשיחות טלפון האלה. אני זה כמו של מקליט עם נועם. מקליט עם נועם? מקליט. לא, הוא לא יוצא. סקלטון ירה בי! פאק יו! איזה מזל ש... כן, אבא. דיין. בסדר, נעם, איפה אתה? אני פה, רגע, זה... שנייה, אני חוזר הביתה. אחי, שנייה, אני שנייה חוזר הביתה. אני אבדוק עוד פעם. ביי. אסיף, אכן. יש לנו בבית... סליחה, חיכיתי לרגע והדעתי משהו. ביי ביי, הכל שמור. אכפת לי. קיבלתי. איפה אתה רוצה שאני אעבור? מתי? למה אני אהרוג אותו בזריז? היי, הנה שיפ! שיפ אסורה. אל תהרוג פרות. לא, פרה היא... שיפ זה לא פרה. אני הורג חזיר אבל. אתה יודע, שיפ זה כבשה, אבל אל תהרוג פרות שנייה. אני הורג חזירים. הם מעצבנים אותי. תהרוג חזירים, אבל אל תהרוג זה. תגידי לה הרבה פעם. טוב. זה שונה. אני עושה לנו חוות פרות. כן, אני יודע. רוצה שיהיה גם פיגס? לא. מה? אני לא אוהבת את זה. יש לי 11 עליי, אחי. אני הולך לבית. תחמם. בינתיים אני... אחי, אין לי בשר, אין לי חיים. תכין גדרות. לא, אני שכחתי איך מכינים, אחי. תכין הרבה מקלות ותעשה אותם בצורת גדול. אחי, אין לי חיים, אני חייב... יש הרבה. אני מביא את הפרה לבית. כאילו חיים יש לי, אין לי בשר. אני מגרה את הפרה עם זה. אז אני מביא את... וואי, זה פרה, שיט. צריך 2 פרות בשביל זה. בואי, חמודה שלי. בואי חמודה שלי, בואי. חזיר, אתה לא, אל תבוא. אני לא אוהב חזירים. בוא חמוד שלי.
חמודה שלי, בואי. אני לא רואה, אני הולך אחורה, כי אני מגרה אותה. בואי חמודה שלי. אסיף, סתכל עליי. בואי חמודה שלי. בואי. מתוקה, בואי מתוקה, בואי. אוי! מתוקה, בואי, תסחי חמודה שלי. תסחי. תסחי, בואי חמודה, בואי ממי. בואי ממי. טוב, כלבה, טוב. טוב, פרה. בואי ממי. די, חזרה. בואי ממי, בואי. ממי, אני פה. את רוצה עזרה? בואי ממי. מה? ממי. מה? אסיף, תלך, היא מגרה בך, אסיף. מה עשיתי להם? אסיף, בואי. יודע שאני חתיך והכל רלו. בואי ממי. ממי, בואי. בואי ממי. בואי. מה? למה? אני... עשיתי משחק. עוז הגיע אליי בכלל. שיחקנו פינפון. קראת אותו בטח. כן. טוב, בואי ממי. כזה קשה, אבל אוקיי. ממי. בואי. טוב. יש כאן איזה סטוק בעצם. טוב, יש לנו פרה בבית. למה בתוך הבית? כי אני אעשה לה פה... זה, בינתיים. עד ש... לא, היא תהיה בבית עד שאני אכין לה גדר. אני בטעות תרביץ לי תמוז. אני יודע. אוי, וואי, גם אני שכחתי איך לעשות גדר. איזה פתחה אני. נזכרתי, כן. כאילו לא נזכרתי. סתם ניחשתי וזה היה. אוי, צריך הרבה. אבל זה שתביא עיקרון, ושתזור במחשב טוב, שנייה, אני אחזור אליכם. תראה, אז חזרנו לכם. איפה הפרה? הנה הפרה. טוב, צריך מה עשית? מה? כמה גדורות אני צריך להכין בשביל חווה גדולה של פרות. אבל הסקלטונים המניאקים האלה יהרגו לנו את הפרות. מפחד. אז זה בתוך הבית. מה בתוך הבית? אחי, אני בטוח שבאחד העצים האלה יהיה צ'סט. שומם. פשוט רוצה את העצים. יש לנו פרה בבית. זה מלחיץ. אחי, יש לי חצי בשר, בוא תיקח את הדברים שלי. לא רוצה. תבוא לבית. אני לא יכול לעשות ספיד, אחי, יש לי חצי בשר. די, אל תוציא את הפרה, ואל תרביץ לה. היא עומדת לנו על המיטות. פדופילית. בסדר, פדופילית, אבל אל תרביץ לה. אני אחיב לה קשות. אל תחיב לה. אני ארבה אותה. שיט, פרה מסיים. יופי, זה יצא. אני מכין עוד 46 שזה. אחי, אני חייב להרוג כמה פרות כדי שיהיה לי אור. מה אכפת לי? אתה לא אוהב אותה. איפה אתה מכין אוכל? שכחתי איך להכין, נו. מה אתה רוצה להכין? את השער הזה שיש לה בזה. שכחתי איך להכין אותו. את הגשר הזה, נו, יש את הדלת הזאת? טוב, לא משנה, לא אכין אותה. זוזי, פרה, זוזי. טוב, אני צריך להכניס אותה לפה. בואו נגרה את הפרה. פרשי, בואי ממי, בואי ממי. אני אוהב לקרוא לה ממי, אז אל תקראו לי בתגובות פדופיל. בואי ממי. להסתער, לסגור את השער. פוף, יש לנו פרה בכלוב.
בואי לאבא. לא נותן לה. טוב, אני הולך למצוא פרה אחרת. ואז אני ארבה אותם. ואז אתה רוצה להסתכל עליהם עושים ילד? לא אחי, למה? אני רוצה, אני אראה לך כרטיסים. איפה אתה אושר? אתה פשוט שובר בכי לא נכנס. לא, אני לא שובר, אני פשוט שובר וסם. אני לא יודע, עד שאני אדע לפרק הבא אני כבר אכין דלת, כי אני שכחתי איך להכין דלת. חפש ביוטיוב בינתיים. למה יש לנו את ליד הבית? בסדר, תחפש פרות, אם אתה מוצא. אחי, אני רוצה, עוד מעט יש לי 0 לב, אני רוצה 0 לב, אוכל. עוד מעט אנחנו הולכים לישון. ברור. שאני אמצא פרה. אם מגיע הלילה אני הולך לישון. אתה לא יכול בידו. אני יודע. זה בעייתי. אחר כך תמצא אותו. אתה לא יכול בלעדיי. הלוואי שיכלתי. אני לא מוצא פרות. זה בוא, בוא נלך לישון. אוי, זה מזל. יופי. יואו, איך יש לך ציר? אוי, נו באמת! פאק, איזה מזל. באמת, כוס אימא של מי שמתקשר. רון, כוס אימא... אני לא מדבר, אני לא מדבר. יואו, בגללו נפלתי לבור. פאק, ועכשיו סקלטונים מתעצבנים עליי. מגיע הלילה, אני הולך לישון. נפלתי לבור, אחי. אתה מת כאילו? לא מת. אז תעשה לי טיפי. לא רוצה, אני מצאתי שם טעה. אז אני אבוא לעזור לך. לא, אתה לא. אל תעשה אליי טלפורט, אני על בלוק. למה? אל תעשה אליי טלפורט. אחי, זה בשר, זה מה שעלת. תשים את כל הדברים בבית ותתאבד. רגע, כן, יש לנו, אני אעשה לי ספאם בבית. ספאם. אתה יודע איך לעשות את זה. וואי, כמה עצים אני מבזבז בשביל לצאת. ואם אני נופל עוד פעם זה פשוט בושה. עכשיו איפה את? פרה מזדווגת. הנה הפרה. איך לא יש שתי בנות? מה זה משנה? יכול גם לעשות בן עם בן. אסיף, בוא אליי, תכוון לי את הדרך. אני מתאבד, אתה יודע. לא, אתה לא מתאבד, אתה בא לעזור לי, אסיף. אחי, אני 0 בשר. אבל אני בורח מסקלטונים תוך כדי זה שאני מגרה פרה. טוב, אז אם אני מת על השינות. בסדר, לא, אני זוכר את הכיוון של הבית. אני רק לא רוצה, כי אם יש לי סקלטונים ואני מרביץ להם, אז היא מתחילה לברוח. לא, די, עכשיו היא מתגרה בך, יואי, זה ילד דפוק. לא, אחי, אני הולך איבה. בואי. אוקיי, בואי, מאמי, בואי. מאמי, בואי. יש כאן ספיידר, יש כאן גם גרות. מצאתי. אז אני הולך ספיידר. לא. ספיידר הוביל אותי. בסדר, מה אכפת לי שהורגים? וואו, כמה פרות אני מביא, אחי. תהרוג אותם! אני מנסה, אחי, אני מת. מה מת? אני מבריע, וואי, 3 פרות באות אליי. 3. זוז, זוז. יואי, חרא. אני מגן עליך, מה אתה מדבר? בואי. מה, עכשיו הן מתייחסות אליך, יאללה, ברח מפה. אני מגן עליהם. בואי, ברח מפה. לא תראה אחריהם. בסדר, ברח מפה. אוקיי, בשלחתי לו. כן, עוד שניה אנחנו בבית. יש מאחורי משהו? אוי. סקלטון בטעות לקח את הזומבי.
מה הבעיה? הם יתחילו ביס, תראה אותו עוד איפה... אחי, זומבי בדרך לך. מה אכפת לי? זומבי בכלב. זוז, אני מרביץ לו עם חרב. אתה יכול להביא את החרב? מה זה? ספיידר סקלטון. מה אני עשית? תוקף את שניהם. קרקתי. רק אתה אחד מהם. בסדר, מה אחי, אכפת? אני מנסה להתאבד. תציל את הפרות. מה תציל את הפרות? אני לא יודע איפה הפרות. מה מבול? אני מושך את הסקלטון על החלולות שלו. אני מביא את הזה. ביי. טוב, נתאבד, אני חייב לזה. היי, בואי. אני מת. היי, פרה. זונה. יא פרה זונה. בואי. אל תעשה אליי טיפי, אתה... אני בדרך אליך, אני לא יודע איפה אתה. אל תבוא אליי בכלל. אני בורח. יש כאן קריפר. בסדר, אל תבוא אליי. אני מת. לא מאמין שלא מת, יש לי חצי לב. עזוב, אני מגן על הפרה שנמצאת פה. יש לו את הבית. אחי, הם אוהבים אחד עם השני. בסדר. יש לי פרה ליד הבית, אתה באמת נלחם עכשיו פה? אני לא יכול, אני ממלא חיים בתוך הבית. אבל, מה? יש פרה פה ליד הבית, מה קרה להפיל אותה? מה להציל אותה? לא, אני לא יכול, אני... מה אתה עושה? מה אתה גורם לו? יש לי להגיד שהוא לא זז. הוא לא זוז, הוא לא יכול לזוז. זוז, תפסיק. איפה הפרה? פאק יו! פאק, אני מת. אני גורם לקריפר להתפוצץ עליהם. לא, אתה לא. רגע, עליהם או על הפרה? עליהם, למה על הפרה? נו, זה הפרה מסתכלת ב-HD. אחי, אני פאק! סייק. אז כאילו אתה נרביץ לפרה. לא, אני לא יכול לעבוד לך על זה. בוא נשן. עושה זומבי. קריפר. טוב, אני מרביץ להם. אין פרה, יש שם פרה. יש שם פרה ממש חשוב. לא, יש שם 2 אפילו. אז ככה שאם זאתי שבשם מתה, אם לא, יש 3 אחי. בסדר, אני הורג את הסקלטונים. הרגתי. מה הסקלטון עם איך הטיל? יש פה איירון. מהר. איירון? כן, מצאתי איירון. יש. אבל יש להם רק 2, לחרב אחת. מה? בואי. מהר. זה 3 חרבות. יש. משכתי פרה. הלאה בואי, ממי. יש לנו קריפר! פאק! תתפוצץ. אחי, יש לי לגים. עכשיו דווקא יש לך לגים? וואי. אני לוקח את כל הדברים שלי. אם אני יודע איפה הם כאילו. הנה, מצאתי אותם. פאק מריו, פיץ'. אחי, תביאו, וואו, סקלטון בתוך הבית. סבר אותי. What the fuck? מה אכפת לי? אני חייב עזרה. לא, ואני לא צריך עזרה. יוצאת על הבית, אני רוצה למעלות שלו. טוב, אז זאת בבית? תמיד. אחי, כולה. אוי, קיבלתי כולה. או, הנה הדבר של הצ'סט. אני בבית. לא, שטוי. יש. חסמתי את הזה ש... מה? תוביל אותם החוצה בבקשה. איך להוציא אותם החוצה? אני ארוג אותם. שיתייחסו בך, יופי, אני ארוג אותם אחורה. הרגתי אותם. וואלה, לך לעשות את זה. אני לוקח את כל הדברים. אתה לא תתן לי את כל הדברים, אתה לא מתאבד אפילו. יש לך מיטה ביד? אני אין לי חיים אחרי שתי רבות. בן זונה. בן זונה. מה אתה יורד בי? אני? כן, יש כאן ספיידרים לא שמת לב. שגם אותי לא אהב. איזה מזדיינים הם. בגלל זה כאילו, תסביר.
יואו, הספיידרים ממש חזקים. כן, אבל אחי, קח את הדברים, אני אשאר לך בתוך הבית. כן, תודה. איזה תזמון. קחתי. הכל? כן. איך כל פעם עשיתי טוב לילד ראשון ואז כולם יאמרו, אישי. כן, אני יודע, ראיתי את השיט. סתם. שיט. אתם יודעים מה חייב להתחיל? רוצה להסתכל פה. מה אותי וכולם? אחי, עדיין אין בוקר, בוא נראה ראשון כבר. שנייה, כל הדברים שלי, הנה, יופי. הנה בוקר, אחי ישראל. תראה, תראי לי בפעם הראשונה. פאק! מאיפה הספיידר? באים מלמעלה. עכשיו צריך לחפש עוד פעם את ה... תמות. מה אכפת לי? אני הולך לקחת את הפירות עוד פעם. לא, אתה לא, אני לוקח את כולם. יש לי 3 שתים. מה אכפת לי? אני רק בחץ. לא, אתה לא יורד לי. אל תבוא אליי אפילו, יש לי 2 פרות וזה חשוב הפעם. אני מוריד שיט. בסדר, תוריד על הספיידר. וואו, ככה. קאמין בייבי. אל תקרב אליי אפילו, תברח ממני, אסיף, לך לבית. 3 פרות, אחי. הורדתי את השיט. אין לנו פרה, אני רואה את הפרה הזאת. בוא. אתה רוצה את הפרה הזאת גם? למה אתה פה? אתה לא פה. בואו. פרות, תסנו, נכון. בואו. אסיף, בוא תחצוב את הגדר. אתה לא יכול לעזוב את הזה. אוקיי, אני בא להם אחורה כדי שלא יבואו. לא, בסדר. שברתי, יאללה בואו. כנסו. יאללה. תסגור עם בלוק. עם בלוק? ידיים בתוך הזה, תתכנס עוד. למה הם הנה, תדחוף אותה. עזוב, יאללה. שמת? תיתן לי בלוקים אחרים. לא משנה. חזרתי. עכשיו זוז. הגדר אצלי. שיט איתך. תיכנסי! דחפתי אותה לפנים. תכנסי כבר. יש! יופי. הלאה, אני הולך להביא את הפרה הזאת. אוקיי, אני מכין דשא. אחי, היה פשוט את צ'סטי. סיף. אני מכין דשא, שנייה. לא, סיף, בוא שנייה. בוא אליי מהר. שנייה. לא. בוא. רגע, אני בא. תן ספורה. סיף, קח את זה. עכשיו תחצוב איזה גדר. ותהיה מוכן להחזיר אותה. עכשיו תברח. בואי. מאמי, בואי. אני רואה אותי. הנה. תסגור! תסגור! יש. יש! 4 פרות, אתה לא מאמין. הלאה, עכשיו בוא סתכל מה צריך לעשות. למד אותי. יואו, זה ממש טוב אסיף. כן. טוב, אז נחזור לכם בפרק הבא. רגע, איך נקרא לפרק? מסיימים את הפארם של הפרות? לא. ביי.